צורי, מה המצב אחי? בוקר טוב. בוא, אני חייב לשתף אותך במשהו מאחורי הקלעים. אריאל אמר לי במפורש, הסירה לא יוצאת מהשטח בלי שאתה רואה העברה. אני נתתי לכם לקחת אותה, אריאל בבית חולים, אם הוא ידע, הוא יהרוג אותי. ובצדק, הוא אמר לי במפורש, בלי העברה, הסירה לא יוצאת מהשטח. זה אחד, אני אשתף אותך גם בעוד משהו. לגבי הסירה, הוא פרסם אותה, הוא מכר אותה, הוא סגר איתכם, לא יודע, אני לא התערבתי, זה גם לי בא בהפתעה. אני ברמה האישית, זה השותף שלי, אני לא רציתי למכור אותה, אני רציתי לשפץ אותה. אז ככה שאם, לא יודע מה, לא מוצא חן בעיניך או משהו, אני בשמחה אקבל אותה בחזרה, בשמחה רבה אקבל אותה בחזרה. אני לא שברתי את המילה של אריאל, כי הוא סגר איתכם כבר וכבר באתם לראות. אבל אם אתם לא הייתם לוקחים אותה, אני הייתי אומר לו, אתה לא מוכר את הסירה. אז זה הדבר השני. אז אם באמת אתה מתלבט ואתה חושב לבטל עסקה על איזה משהו, באמת בעבר הבא, תחזיר אותה, הכל בסדר. אני אשמח לקבל אותה. אני אשמח מאוד אם העסקה הזאת תתבטל. אבל אם היא לא מתבטלת, אז בבקשה, צורי, בוא נעשה העברה, אחי, כי הוא... אם אריאל ידע שנתתי לכם את הסירה בלי העברה, הוא הורג אותי. ובצדק.